לילה זה זמן הסתרה. הלילה נחשב לצד הנקבה. על צד העבודה של הנקבה, שזה העבודה של כלל הבריאה, הוא לקנות אמונה. היות ובלי אמונה אין לנו פתח לשום דרך להתקרבות להשם, לכן הסימן של הלימוד בלילה הוא הסימן של לימוד מצד השגת האמונה. או שכתוב להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. נשאלת שאלה, האם אי אפשר להשיג אמונה ביום? תשובה, אפשר. אבל יותר קל מצד הזמן המסוגל להשיג בלילה. שאל עוד שאלה, האם אי אפשר לתקוע בשופר בפסח ולהשיג מזה התעוררות ורצון להשתפר? אפשר. אבל הזמן הקוסמי המסוגל הוא דווקא בלילה. האם אנחנו מחויבים לזמן? התשובה היא כן. מקדש ישראל והזמנים, דהיינו נתן זמנים מיוחדים, שבזמנים האלה יש סוג עבודה מיוחד ומסוים לזמן המדובר. ולכן דווקא בלילה ניתן לקנות יותר את האמונה. מה אם אני לא מרגיש את זה? התשובה היא שהנשמה מרגישה. אפשר לומר על כל דבר ככה? לא, אי אפשר לומר על כל דבר ככה שהנשמה מרגישה. חז"ל שידעו והכירו את הנשמה אמרו לנו מה נכון לנשמה. הרבה דברים אנחנו מוכנים לקבל לא מתוך ההרגש המיידי. למשל, אנחנו אוכלים מאכלים מסוימים מתוך תקווה שהם גורמים משהו בגוף שאנחנו כלל איננו רואים, רק אנחנו מאמינים שככה, ושנים אנחנו עושים את הפעולות האלה. אז כל שכן שנסמוך על חז"ל, על ספר הזוהר הקדוש ועל גדולי ישראל, שאומרים שבלילה נכון ללמוד תורה. למה בחצי השני של הלילה ולא בחצי הראשון? הלילה שהוא זמן ההסתרה מתחלק לשניים. יש זמן הסתרה שלא ניתן בגלל גודל ההסתרה להתקרב להשם, ואז ההסתרה עלולה להרחיק אותנו עוד יותר. ולכן הזמן הזה נועד לשינה, או להסתלקות לגמרי מעבודת השם, בבחינת תחייה. לא תחייה של העבודה, חס ושלום, אלא תחייה שלי מהעבודה, כי אני יודע שאני לא יכול להתמודד. והחצי השני של הלילה זה אומר שיש דינים, אבל הם דינים כאלה שיש לי מספיק כוח לדחות את הדינים ולהשיג מזה דבקות להשם, בהשם. לכן כל אחד צריך לראות שהחיים שלנו נוהגים באותו סדר. יש לנו מצבים שבהם אני לא רוצה להכניס את עצמי למצב של סכנה, וזה כי אני פוחד, אני יודע שאני לא יכול להשיג מזה אמונה, אלא רק התמודדות כזו שעלולה להפיל אותי. ולכן אלה מקומות של חצי הלילה הראשון. וחצי הלילה השני מחצות ואילך, כפי שאומר הזוהר הקדוש, זה הזמן שנכון ללמוד תורה. גם ביום צריך ללמוד, אבל עיקר הלימוד שנעשה לקניית אמונה הוא בלילה, והיות והלילה לקניית האמונה הוא העיקר, לכן אנחנו מעדיפים את עיקר הלימוד לעשות בלילה. אפשר ללמוד גם ביום. את חוכמת הנסתר, שהוא עיקר הלימוד של האדם, צריך ללמוד בלילה, כי שם קונים את האמונה, מה גם שחוכמת הנסתר מראה יותר לנשמת האדם, וזה המזון של הנשמה, היא מחפשת אמונה. לכן צריך ללמוד דווקא בלילה.